השאלות ששכחו לשאול את שקמה ברסלר. סוף שבוע שלם שבו ברוב הערוצים הכינו סרטי תדמית להכשיר את שקמה ברסלר. ומה המסר שחזר על עצמו? מכונות רעל. מכונת הרעל. מעניין שהעיתונות הנושכת והבועטת שלנו שכחה לשאול כמה דברים. לדוגמה, כשאת אומרת שאסור לדבר עם נאצים, למי התכוונת? מי הם הפלנגות של יהודים פשיסטים? ומי הם היהודים שיוצאים למסות רצח וערג בערב שבת? על סמך איזה מידע טענת שלנתניהו לא יהיה צבא? ומה הקשר שלך ושל משפחתך לאהוד ברק? איך העזת לעודד צרבנות? ואיך העזת לעודד לאויב שלנו שלא יהיה צבא, שלא יהיה חיל אוויר, שאין מודיעין? בסופו של דבר נוכחת לדעת שלמרות שאתם קולניים, למרות שמממנים את המחאות שתרללו מדינה שלמה ממיליארדים, למרות התקשורת שפמפמה אתכם בכל רגע, ולמרות ההפקות, הבמות, שלטי החוצות, למרות שתינפתם את המדינה עם מדבקות, בסופו של דבר, העם לא איתכם. אתם מיעוט קטן שעושה הרבה רעש בארץ ובעולם כנגד הצבא, המדינה, כנגד נבחרי הציבור, ראש הממשלה. ובסופו של דבר, אתם מיעוט. רוב העם רוצה להישאר מאוחד, רוב העם רוצה לנצח במלחמה, רוב העם מעוניין להטיש את סינואר עד שיתחנן להחזיר את השבועים. רוב העם מעוניין שנתניהו יהיה ראש ממשלה. רוב העם יצא שוב ושוב לבחירות ובחר שוב ושוב בנתניהו. ורק את וקומץ הזויים עם דף מסרים שחופף לזה שלא הבאנו, פשוט לא מצליחים להשתחרר מהמחאות ולא נותנים למדינת ישראל שלנו לנצח.